יותר מפעם אחת. בערבים בהם שרנו, שמחנו, התרגשנו. בשנה האחרונה אני מציג בנוסף לטיש, ערב אחר, טיש בשלושה. טיש בו אני מארח שניים מן הטובים ביותר, שעומת יעלו ויבואו, ג'קי לוי, קובי אריאל. והערב הזה, הספציפי הזה, הוא אפילו לא טיש בשלושה הרגיל שלנו. אנחנו לוקחים כאן כיוון, גילינו שבחסות הימים הנוראים קורה עוד איזשהו משהו, מתווסף לו עוד איזשהו נדבך, ואנחנו פשוט נגלגל ערב בכיוון הזה. כמו כן, בטיש בדרך כלל שרים, אז בואו ננסה ליצור את האווירה הנכונה, את המסגן נכון מכירים. אנחנו כבר אחרי קילומטראז' גדול, זאת הייתה אחת הפתיחות הכי טובות שהייתה לך, אני אומר לך. מקצוענים. שלום לכם, אנחנו כאן במסגרת שהוזכה קודם לכן על ידי משה, טיש בשלושה, ככה עם טוויסט מיוחד, בין כסה לעשור, עוד יום כיפור, אנחנו בתחילתה של שנה. התחיל לא רע, דווקא, האמת היא לא מי יודע מה, אבל בסדר, לא, פתאום אתה נזכר. אתם יודעים, אתם מופצצים בימים האחרונים, מן הסתם, בהודעות אס-אמס של שנה טובה, עם כל מיני ניסוחים מאוד מקוריים. אני עוד לא מצאתי שורה חכמה ויפה כמו השורה היהודית הוותיקה מאוד. האיחול היהודי שמקורו בפיוט, שהולך ככה מאוד פשוט. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה ארוכותיה. איזה יופי. גם כתיבה נהדרת. וגם זה האיחול הכי יהודי בעולם. כי אין בו טיפת אופטימיות. אני מתקיל אתכם פה בקטע גשש, על המקום, בלי להתכונן. אתם זורמים עם זה? אתם הרי לא מכירים את זה, אין פה קהילה. בואו ננסה. זה ערב טיש, בואו נראה אותה. אני אתן רק את ההתחלה. בבית הספר, נעים אותה. יאללה, על המזל. אל תלחל. תודה רבה. כי באמת היו ימים בירושלים ששירים עברו מהקודש של החול. זה מאוד בלט בתחום הכדורגל. סוף התפילה, אנשים היו הולכים עם הטליתות לאינקה, 3,000 מחוריים עומדים כולם על אותו בראש. כל אחד היה ענף, כן, נכון, הם שמות מסומנים. והשירים שהם היו שרים לביתר היו כולם שירים מהבית כנסת. כי זה אלה היו המנגינות. אם היה פנדל נגד ביתר, היו שרים אל נורא לילה, המצא לנו מחילה. תודה רבה, זה סגולה לנעילת שערים. שיר שלמעשה במקור נכתב לפנדלים. ומאוחר יותר אומץ לתפילת יום כיפור. כשביתר הייתה מנצחת וזה לא קרה הרבה, היו שרים אין גדולה כמו ביתר, שזה כמובן שיר של שמחת תורה, זה שיר מפי אל. כשהמשחק היה מאוד משעמם וזה קרה הרבה, נהגו לשיר חטאנו לפניך. חנוכה, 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 חנוכה,
צריך לדבר על הניגונים היהודיים. באמת, זה סוג של מיני מחקר שז'קי ואני כבר עושים כמה שנים. מתוך איזו הנחת עבודה שהולכת ומוכחת עם הזמן, מדי פעם מישהו זורק את הדוגמה שלו לעניין, וככה העניין הופך להיות אמפירי, ועוד מעט נגיש אותו כדוקטורט משותף. זה קשור ליום הדין? זה הטופי עכשיו. זה לא הימים להפחיד אותי עם הפירוטכניקה, זה אני מאוד מבקש. כן, בואו נפתח את זה רגע. ההנחה אומרת כך, ככה זה אצל יהודים, ככל שהטקסט יותר שמח, כך המנגינה יותר עצובה, ככל שהטקסט יותר מדכא, כך המנגינה יותר שמחה, נכון? חבר. הנחת עבודה, זה הנחת עבודה פשוטה. אוקיי, בית כנסת אשכנזי, ערב יום כיפור, מחר בערב. יצא לכם? כן. יצא לכם, בית כנסת אשכנזי. אפשר לומר באופן כללי, אווירת נכאים. אבל מפעם לפעם גועשת מבין הספסלים שירה שמחה, לא רק שמחה, הייתי אומר כאילו חבורת ספנים השתקרו על הסיפור, וזה נשמע בכבוד. הקטע השמח ביותר בתפילה השנייה. כי הם נעים להיזכר, אני יודע. כל המזרחים שצוחקים. באותם רגעים עצמם, אצלנו הספרדים, ביום כיפור, הקטע הקצבי והשמח ביותר הולך ככה. סקילה, שרפה, הלם, תרחם. בבקשה, תראו לי עוד עם בעולם שהלחין את רשימת הפרוצדורות של ההוצאה לאור. חברים, היות וכבר בהתחלה הבטחתי שיהיה כאן ערב שהוא שונה, ערב כיפור, אני רוצה להזמין לך את הזמרת החזנית, עדי ארד. שיר דתי בשמי הזמר הישראלי וסוחף את כולנו. זה קרה לפני אולי 15 שנה עם משיח משיח, לא לפני כמה שנים עם אנחנו מאמינים ועם לא מזמן עם מי שמאמין ומפחד, ואחד עשה את זה בענק. אני רוצה להזמין לך את עובדיה חממה. שירי בנות כאלה, שמות של נשים.
אמרנו רי רחל, בואו ניקח לי כל גל נושא מסכן דיברנו על זה דבר. יש הרבה שירים כאלה שלקחו ממלחינים ישראלים והכנסו לבתי הכנסת. בלי סוף, מה השאלה? איזה שיר היית סוחר בתך לבית הכנסת? זה הסיפור, תשמע. כי כל בית הכנסת כולו שר, ואני הראש שלי היה מלא בניגון אחד בלבד. בי יוקדת אהבה באמת רוצה לדבר על המפגש הזה של הזמר העברי עם בית הכנסת ברמה של השאלה הבסיסית, איזה שיר היית לוקח איתך לתוך בית הכנסת? אני חושב שהתשובה שלי פשוטה כבר שנים, אמנם היא מתבססת על המילים, אבל אחרי שאתה נכנס לתוכן כולו ולמנגינה, אתה מבין שזה שיר שנכתב מראש לבית הכנסת, ואני מדבר על אסיף של נעמי שמר, שהוא שיר אין כמותו. כן, אתה לא, אתה הצבת אותי מול בסימן מאוד מאוד קשה, כי רציתי יותר מדי, ובסוף החלטנו, נכון? 5 דקות לפני שנכנסנו לפה, החלטנו שזה יהיה קומיצי. מדוע קומיצי? גם בגלל שזו תפילה אופטימית, וגם מכיוון שזה ביאליק, וגם בגלל תחת שמי. Thank you.
רבה למארגני הערב הזה. אני נורא שמח שהזמינו אותנו הערב לפה. אחרת הייתי צריך להישאר בבית ולעשות עם התרנגולת.